שבת ראיתי בהשגחה פרטית ציטוט מאיזה ספר שהיה איזה אדם אחד שרצה לו עלינו לכפור, לכפור בהשם. שבוע טוב, טוב אחר. ואיך ניצל? על די זה שהבעל שם טוב ידע שהוא מקפיד על מלווה מלכה, אז שלח לו, עשה מה שעשה, שיתאם לפני שכופר. כן, שם זה מופיע, זה סיפור, שם זה מופיע לא בתור סיפור, בתור כזה מאמר בתוך ספר. שהבעל שם טוב פעל מה שפעל, שהוא יתאם. יתאם משהו מהפת מוצא שבת, ועל די זה ניצל, ניצל מכפירה בשם. זכות שזה היה מלווה מלכה. מלווה מלכה, כל פעם והייחודיות שלו. אבל השבוע הזה, הצטרפו להם כמה דברים ביחד. חוץ מזה, שתמיד נחזור על זה שכל מלווה מלכה זה דבר גדול מאוד. לא צריך, עצם המלווה מלכה זה דבר, כמו שאמרנו את זה הרבה פעמים, שהראשונה הקדוש אמר, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, סולם, זה ראשי תיבות, סעודת ליווי מלכה. שזה מוצב ארצה, אנשים לא כל כך יודעים להעריך את מלווה מלכה. אבל באמת ראשו מגיע השמיימה, זה פועל נוראות, מלווה מלכים. חוץ מזה, השבת, השבתות של בין המצרים, זה השבתות הכי גבוהות בשנה. רציתי להביא, לא מצאתי עכשיו, היה לי חוברת כזה בבית של דברי חסידות. שמוצאים כל שבוע. אז שם ה... החסידות הזה. כן, האור החוברת הזאת שרבי דוד מוציא. זה של הרב ליפשיץ, זה עכשיו. שם, יש... אז שם הם הביאו כמה ציטוטים מגדולי החסידות על המעלה של הימים הנשגבים האלה, ודווקא על השבתות של בין המצרים, שבגלל שהימים הם מאוד נמוכים, אז השבתות הן מאוד מאוד גבוהות. שבתות של בין המצרים זה השבתות הכי גבוהות בשנה. שלושת השבתות של בין המצרים. אז הרבה דברים אנחנו לא זוכים להרגיש. אבל כל העניין זה אמונה. כל העניין זה אמונה. האמת זה ימים הכי גבוהים בשנה. כמה שקשה להבין את זה. אבל ככה כתוב, זה המגיד מקושניץ אומר את זה באריכות. כל רודפי היסוגו, זה הבוד של אוהב ישראל מאפתא, כל רודפי היסוגו בין המצרים, כל רודף כך, כל מי שרודף את השם, סיגוע בין המצרים. מי שמחפש את הקודש ברוך הוא, סיגוע בין המצרים. ולמה? המגיד מקושניץ מביא משל. הוא כותב נוראות, הוא כותב, כשהמלך, הוא כותב לכל מלך, יש אנשים שמיוחדים כדי לשמח אותו. לעשות לו מצב רוח, אם זה בהצגות, אם זה במוזיקה, אם זה מלך, יש לו... זאת אומרת, כשהמלך במצב רוח טוב, הוא לא נזקק לזה כל כך. כן. עיקר מתי המלך נזקק לזה, כשיש דברים שמאחירים את רוחו, או יש כל מיני לחצים בממלכה, והמלך מוכח קצת שחרור, אז אומר המגיד מקושניץ ועבודת ישראל, שאותו דבר כביכול הקדוש ברוך הוא. בורא עולם, אנחנו עם ישראל, אנחנו אחראים לשמח את השם. מתי השם צריך אותנו הכי הרבה? בבין המצרים. בין המצרים שהקדוש ברוך הוא, כי כתוב שהשם בוכה. כתוב, במסתרים תבכה נפשי. הקדוש ברוך הוא בוכה בין המצרים על בית המקדש שנחרב. התפקיד שלנו, עם ישראל, זה לשמח את השם, שזה אנחנו פה. אנחנו פה כדי לשמח את השם. אז מתי יוצא שמתי הכי צריכים אותנו מכל השנה? בין המצרים. זה הזמן שהכי צריכים אותנו, כך אומר המגיד מקושניץ. שכל מצווה משמחת השם, כל דבר תורה משמחת, ולכן הוא אומר, הוא אומר דבר מביא שהרבה צדיקי החסידות אומרים את זה, אבל הוא מסביר את זה. שבמה שמותר להיות שמח בבין המצרים, צריך להשתדל להיות שמח בצורה הכי חזקה שיכולה להיות. לדוגמה, שבת. שבת זה מצווה להיות שמח. השבת של בין המצרים צריך פשוט להשתגע משמחה. או אם אדם נמצא, דוגמה, בסיום מסכת, או בברית מילה, או בכל דבר שעל פי התורה מותר לשמוח בזמנים האלה, אז חייב לנצל את זה בכל הכוח, כי שמחה פה מעוררת שמחה למעלה. אז כל עוד, אם בשולחן ערוך כתב שאסור לרקוד, אז אסור לרקוד. אבל אם הגיע רגע שבשולחן ערוך אומרים לך שמותר לרקוד בימים האלה, אז צריך עם כל הכוח, כי זה משמח למעלה. זה עכשיו הזמן שהכי צריכים אותנו. אז מלווה מעלה, עכשיו אנחנו מלווה מעלה, כי אנחנו בהמשך של שבת קודש. עדיין אין, לא אומרים, גם לפי מי שקורא קריאת שמע, כפי נוסח האריזל, שאומר את החנון בקריאת שמע, במוצא שבת עד חצות, בוודאי שלא אומרים. עד חצות מעיר הערה של שבת.
בטח, בטח שמלווים מלכה מאיר הערה של שבת, זה חלק, זה החותם של השבת. מלווים את המלכה, הכל הולך אחר החיתום. זה החותם של השבת. אז אם זה שבתות הכי גבוהות, אז המלווה מלכה של השבתות האלה, זה מלווה מלכה הכי גבוהות בשנה. כך פשוט ככה, זה חשבון פשוט. השבת היא הכי גבוהה, זה החותם של השבת הכי גבוה. עכשיו אנחנו גם בשבת בין המצרים. שים מפית, מפית תשים. לא סתם בשבת בין המצרים, אלא בשבת מבורכים חודש אב. ברכנו את חודש אב. ועכשיו זה לא רק שבת מבורכים חודש אב, זה כבר ערב ראש חודש, אנחנו בערב ראש חודש עכשיו. ונכנסנו לערב ראש חודש. ערב ראש חודש אב. וראיתי דבר מופלא. רבי צדוק הכהן מלובלין, מה דבר מבין. זה פשוט, זה... אבל... הוא אומר, מאיפה אנחנו יודעים שראש חודש נקרא יום טוב? שראש חודש זה יום גדול. יודעים את זה מהפסוק, קרא עליי מועד לשבור בחוריי. פסוק במגילת איכה, שהפסוק אומר שהקדוש ברוך הוא עשה שהחודש יהיה מלא, הוסיף לו עוד יום, שראש חודש יחול יזוז, בשביל שתשעה באב יצא בתשעה באב. פעמיים, ביום שבו בחור אצל המרגלים, שזה יצא, אז קרא עליי מועד, הקדוש ברוך הוא סידר את הלבנה, סידר את הלוח, לשבור בחוריי. אז אתה אומר, מפה לומדים שראש חודש, מהפסוק הזה לומדים שראש חודש נקרא מועד. אז זאת אומרת, מאיפה זה, באיזה, על איזה ראש חודש מדובר? אב. ראש חודש אב. אני רוצה שכל המעלה שיודעים בכל הראשי חודשים שיש מעלה, זה מראש חודש אב, זה נלמד מראש חודש אב. קרא עליי מועד, זה נלמד מראש חודש אב. אז עכשיו אנחנו בראש חודש, הוא האבא לכל הראשי חודשים. הוא המלמד על המעלה של ראש חודש לכל הראשי חודשים. באמת זה ימים גבוהים מאוד. כל הצדיקים מעריכים בזה, כולם. הרבה ספרי חסידות, עד לספרי חסידות צדיקי דורנו. הרבי מלובביץ' מעריך בזה מאוד מאוד. שהימים האלה זה באמת בפנימיותם הם ימים הכי נשגבים. ולכן הוא גם מעריך שבשבתות בימים האלה צריכות בשמחה עצומה. הימים האלה התהפכו לששון ולשמחה, כמו שמקובל. עדיין אני מעדיף את סוף התורה. אז זה נכון, אבל כשיבוא משיח, כי הנשמה שלנו קטנה. אתה צודק, אבל כשיבוא משיח, זה יהיה הזמן הכי גבוה. החגים יתבטלו, אבל זה יהיה חגים. מקובל בשם החוזה מלובלין, גם בשם רב לוי יצחק מברדיצ'וב, ששניהם אמרו אותו דבר. אמרו, כמה הרב מברדיצ'וב אמר, כמה יפה יהיה כשיבוא משיח, ככה הרב מברדיצ'וב אמר. ששבע עשר בתמוז יהיה יום טוב ראשון. תשע באב יהיה יום טוב שני. בין המצרים יהיה חול המועד. ככה הרב מברדיצ'וב. גם החוזה מלובלין אמר ככה. רבי ישראל מרוז'ין אמר, ואני אומר, כך הוא אמר, ריז'ינר הקדוש אמר, שהחג יתחיל בתשעה באב, ויסתיים בשבע עשר בתמוז בשנה הבאה. שכל החג, כשיבוא משיח, כל השנה תהיה חג אחד. יהיה חג אחד ענק, משבע עשר בתמוז לתשעה באב, ומתשעה באב עד שבע עשר בתמוז יהיה חול המועד. כל השנה תהיה חג. יום יום חג, יום יום חג. אנחנו יצטרכו לעבוד, יום יום חג, נעבוד את השם ככה. בגילוי, גם היום אנחנו עובדים את השם. לא, חיים, כי אם קשה לך ותרצה לעבוד, אפשר לתת לך להוציא קצת קוצים פה על יד הבית כנסת. סוחי ציבור. זה יעשו הגויים, מה אתה מדבר? כל אחד יהיה לו אלפיים ומה שמשרתים, הגמרא אומרת, רק בשכר מצווה ציצית. רק בשכר ציצית, כן, 2800. אז אם אלה זה זמנים הכי גבוהים. אפשר לקבל קצת על החשבון? 2-3 שבוע ככה. היום אתה לא יודע, הם יכולים לטפח עליך, לשים לך רימון בבית. שבת מבורכים, ושבת ערב ראש חודש, ושבת חזק. היום קראנו חזק, חזק ונתחזק. כמו יש שאלה, שבי. ביהדות אין סתרה, כן. כמו ששבוע חודש עבר לא היה איזה בלגן היה. הנה, אתה רואה. השאירו את המזגנים, השאירו בקלוק, 30 טלפונים מהערות קיבלתי על ה... הגיע לך. אז זהו, אז אנחנו צריכים להיות בשמחה עצומה שאנחנו זוכים לשבת ככה. אני זוכר שנה שעברה, נראה לי שיצא לנו שבת שנה שעברה, אם אני לא, אני חושב ככה, שיצא שבת חזון, שבת שישבנו שנה שעברה, ככה נראה לי. אז אני זוכר, סיפרתי סיפור שראיתי מהרב זווין, שהביא סיפור שפעם אחת אצל האוהב ישראל מאפתא במוצאי שבת חזון, היה כמה ימים לפני תשעה באב, בתוך תשעת הימים, שאלו את הרבי, מה להכין למלווה מלכה? אז האפטרוב אמר, מעולם לא אכלתי במלווה מלכה חלבי. הוא היה רגיל לאכול בשרי לכל מלווה. אז תכינו גם אתם בשר עכשיו. זה היה באמצע תשעת הימים. מוצאי שבת חזון. בתוך תשעת הימים יש דיונים על הבדלה מה לעשות, יש דיונים. כן שותים את היין, נותנים לקטן, לא משנה.
אבל כל פנים אמר להכין בשר, לאכול. תוך כדי שאכלו, המלווה מלכה נמשך הרבה זמן, ונמשך כבר עד אור הבוקר. כמעט עד אור הבוקר. היה חם מאוד, אז החלונות היו פתוחים. באמצע הגיע ציפור, וישבה על השולחן, ממש מול הרבי, נעמדה, ישבה על השולחן. החסידים רצו לגרש אותה. אז אוהב ישראל מאפתא אמר, אל תגרשו אותה. מגולגל בנשמה של אדם גדול מאוד, רק לא היה מקפיד על מלווה מלכה. לא, זה לא אכל מלווה מלכה. שלחו אותו מהשמיים כדי להראות לו מה זה מלווה מלכה. נמצאים מוצאי שבת חזון, תוך תשעת הימים. כבר הבוקר כמעט מאיר, ואוכלים בשר לכבוד מלווה מלכה. ככה אמר האפטרוב. צריכים להעריך מה זה, אנחנו זוכים לשבת לאכול מלווה מלכה ביחד במניין. במניין, אבל התניא אומר, שמעתי מרבויסאי, ככה כתוב בתניא, שמעתי מרבויסאי, בעל שם טוב הקדוש. שאפילו 10 יהודים שעומדים ביחד בלי לדבר דברי תורה, בלי לדבר דברי תורה, רק עומדים ביחד, אין שום מלאך יכול לעמוד במחיצתם. כי הוא ימאס מגודל הקדושה. המלאך, תאר לך, עומדים, אם עכשיו נהיה בשקט, 10 יהודים, יבוא פה מלאך מיכאל, מלאך גבריאל, המלאכים הכי עליונים. לא יהיה מלאך מיכאל יותר. הוא יעלם, הוא ימאס. אז לא יכול להיות איפה שיש 10 יהודים בבת אחת שאינם מדברים דברי תורה, בלי לדבר דברי תורה. אני לא יודע, אחד שלום הפוך, אבל קצת בשקט, עומדים בשקט. כל שכן נמצאים בית כנסת, דמות דברי תורה, איזה השעת השכינה, זה שאנחנו לא מרגישים. אז מה אם אנחנו לא מרגישים? החומר, הגוף, מעכב מלראות, כמו שיש מחסום ואתה לא רואה, זה אומר שזה לא... אם עכשיו אני אשים את הווילון, זה אומר שכל מי שיושב בצד השני לא נמצא. הקשר, הווילון מסתיר לי. העסק קיים, זה עובד. משהו שמסתיר, בדיוק אותו דבר. יש פה השעת השכינה, יש אלוקות, מלאך, זאת אומרת, אם היינו מאמינים בזה, כי אנחנו מאמינים שזה כך, אבל אם היינו חיים את זה, שמלאך לא יכול לעמוד פה, איך היינו מאושרים, אם היינו רוצים לך את הביתה לך. היינו מאושרים שאנחנו פה. זה בכל אופן חיים. זה, מגיעים 10 אנשים ומתפללים, ועם כל זה... הבעיות לא נפתרות אף פעם. נכון, בסדר, זה הניסיון. אני אגיד לך דבר תורה יפה. היום, אז זה שבת, ושבת שבין המצורים, שבת מבורך עם אב, שבס חזק, יש עוד 3 דברים, וערב ראש חודש, יש עוד 3 דברים היום. אחד, שהשבת היה היורצייד של אחד מגדולי החסידות, קראו לו הישמח מוישה. הישמח מוישה היה מגדולי תלמידי החויזם מלובלין, אחר כך נהיה ממנו שושלת סאטמר, קראו לו רב מוישה טייטלבוים, כמו שקוראים לאדמו"רי סאטמר. הישמח מוישה היה איש קדוש ונורא שמו, הוא היה גאון עולם לפני שהוא הגיע לחויזה, הוא נהיה חסיד של אחוי, זה היה לו איזה ש... היה לו כמה שאלות על החסידות, היה לו 100 שאלות על החסידות. מה שכשהוא הגיע לאחוי זה ודרך על המפתן של הדלת, כל השאלות נעלמו ברגע אחד. בלי שהוא ידבר איתו אחוי זה. כל הקושיות נעלמו. נהיה חסיד של אחוי. יש להם סיכוי לליטאי. כן, ודאי, מה השאלה, מה השאלה. לכולנו יש סיכוי, לכולנו יש סיכוי. אז הישמח מוישה היה מגדולי המצפים לגאולה, הסיפורים הכי מופלאים. על ציפייה לגאולה יש על הישמח מוישה. עד כדי כך, החסידים שלו פחדו מזה. עד כדי כך שכמה שעבר הזמן, לקראת סוף ימיו, בהתחלה היה לו בגדים מיוחדים למשיח. זה היה עוד, חופץ חיים גם היה לו, היה כמה צדיקים, כן. לקראת כמה שהוא התבגר, הוא התחיל ללכת עם זה. הוא הרגיש מוכן שכל שנייה משיח מגיע. בשנה האחרונה שלו, הוא הלך כל הזמן, אם היה לו שטריים בגדי שבת, מיוחדים למשיח, הוא הלך עם זה כל הזמן אפילו בתשעה באב. כשתשעה באב של השנה האחרונה של החיים שלו, הוא הלך עם שטריימל וקפטל בגדים מיוחדים למשיח. כל כך חי שכל שנייה משיח הולך להגיע, הישמח מוישה שכך... אני רוצה, אז השבת היה היורצייט שלו, אז אנחנו ממשיכים עכשיו את היורצייט שלו, מגדולי גדולי החסידות. אז הישמח מוישה, אני אספר לכם סיפור קטן עליו. מה זה הלוואי נזכה להבין, מה זה נקרא ציפייה לגאולה. היה לו חתן, שהחתן שלו היה גאון עולם. חתן שלו קראו לו אריה דווי אילאי. הוא עשה ספר שנקרא אריה דווי אילאי. אני לא זוכר, קראו לו רב אריה לייב, אני לא זוכר אבל את המשפחה. הוא היה גאון, הוא היה נראה לי יותר מפורסם מחמיב. היה גאון עולם, גאון בגאונות, כל העולם ידע ממנו. והוא, אחרי החתונה, שהוא התחתן עם הבת של הישמח מוישה, אז היה תקופה קטנה אצל חמיב, ואחר כך הוא נקרא לשמש כרב, הוא היה אילו יצום, אז כבר מיד אחרי החתונה קראו לשמש כרב בעיר גדולה.
אז הוא נסע והיה שם הרב, פעם לא היה טכנולוגיה ולא היה כל זה, אז לא היה תקשורת, למעלה מ-20 שנה הוא לא ראה את חמיב, הוא ואשתו לא ראתה את אבא שלה ואת ההורים שלה, הם נולדו להם ילדים, הם כבר התחתנו, ולא היה שום, רק במברקים, מכתבים וזה, אבל אחרי 20 וכמה שנה, אריה דבעילוי כבר מפורסם בכל העולם, הוא שלח מברק לחצר של הישמח מוישה, לשבר שלו, שהם רוצים לבוא לבקר. תחשוב, הוא והבת, הם לא ראו את ההרים כבר למעלה מ-20 שנה. בקיצור, כל החצר, את הישמח מוישה כבר היה רבי, זה היה כבר אחרי פטירת החוזה מלובלין, וכל החצר התחילה להתארגן לזה שהולך להגיע החתן של הרבי, עמד החתן של הרבי, הוא היה אחד מגדולי הדור, הוא היה מפורסם. אז ניקו את ה... לקרא כמה שהגיע הזמן שהיה אמור להגיע, ניקו את הכפר, והכינו פנסים ושלטים, ברוך הבא, וכשהגיע היום שבו לפי התכנון השיירה צריכה להגיע, אז יצאו צופים מיוחדים, החסידים, שיצאו ליציאה מהעיר על הפרשת דרכים, שברגע שירו את השיירה של המרכבות שמגיעה, מיד ירוצו להגיד, לא היה טלפון, לא היה שום דבר, מיד. טוב, ועמדו וככה מחכים, פתאום רואים, כן, מתחיל להגיע, מזהים, מתחילים לראות שמגיע המרכבות, הוא בא עם שיירה גדולה, אריה דבעילוי. אז הראשון שעמד, רץ מהר מהר לחצר של הישמח מוישה, ונכנס ככה בהתלהבות לחדר של הישמח מוישה, מה רבה, הוא הגיע! הישמח מוישה מיד, הוא הגיע, מיד הוא קפץ, התחיל לרוץ, לא יכלו להשיג אותו, הוא היה מבוגר, התחיל לרוץ עד היציאה מהעיר. כשהוא מגיע, והמרכבה מגיעה, הוא רואה את החתן שלו, יורד במרכבה, הוא התעלף במקום, הישמח מוישה. לקח זמן לה... אמר, אני הייתי בטוח, הוא הגיע, יש רק אחד. מחכים כבר לחתן שלו 4 חודשים, וכל העיר הכנות, אבל הוא הגיע, אמרו לו, הוא הגיע, הוא לא... כל כך חי את ביאס משיח, שצעקו לו, היה קשה מאוד להעיר אותו, הוא כל כך בכה. זה היה בטוח החלום שלו, זה היה חלום חייו. הוא השתוקק, כולו היה מלא כזה. לפני שהוא הסתלק, תראה, הוא הסתלק ב-13 שבועות, לפני שהוא הסתלק, הוא תפס את הזקן שלו, אמר, ריבונו של עולם, אני נשבע לך, שלו הזקן הזה היה יודע, שייקח כל כך הרבה זמן ומשיח לא יבוא, מזמן לא הייתי חי. מזמן. כל מה שהחזיק אותי בעולם, זה שכל רגע חשבתי שכל שנייה הוא בא. אבל אם הייתי יודע שככה מהשמיים יישחקו איתי, ככה... מזמן כבר לא הייתי פה, מזמן. הרבה הם היו יודעים מה הלך להיות, כל כך הרבה זמן לא היו פה. כן, כן. אז עכשיו אנחנו... שלא מגלים לנו גם. אז זה היה ישמח מוישה. אז ראיתי דבר תורה, ראיתי דבר תורה נפלא מהישמח מוישה, על הפרשה שלנו. הוא אומר, כתוב, התורה מתחילה ועידה בפרשת מסי, מיד בתחיל... אלה, זה מאוד מאוד בולט, כולם, רש"י כבר נעמד על זה, כולם שואלים על זה. אלה מסיהם למוצאיהם, מיד אחר כך רש"י חוזר על עצמו, התורה חוזרת על עצמו. ויכתוב משה את מוצאיהם למסיהם על פי השם, ואלה מסיהם למוצאיהם. כולם שואלים, מה זה הכפילות ומה זה השינוי? יש על זה הרבה הסברים. ישמח מוישה הקדוש אומר ככה, העולם טועה. העולם חושב שהתכלית זה היעד. התכלית זה היעד. בוא נגיד, אדם רוצה לדעת את התורה ברמה מסוימת. אדם רוצה להיות צדיק, לשמור את העיניים ברמה מסוימת. אדם רוצה להתפלל ברמה מסוימת. יש לזה יעד. העולם חושב שהתכלית זה היעד. כבשת את היעד או לא כבשת את היעד. אבל האמת היא שהתכלית זה המסע. כך אומר ישמח מוישה, לא היעד. התכלית, המסע הוא התכלית. דרך. הנפילות, העליות, החיזוקים, המשברים, העוד פעם לקום, זה היד, לא היד, זה היד. זה כבר לא משנה אם הגעת בסוף או לא הגעת בסוף. המלחמה, על הנחום תקום הזה, הפעם למעלה, הפעם למטה, פעם יש מצב רוח, פעם אין מצב רוח, פעם יש אמונה, פעם אין אמונה, צריך להתחזק, פעם אין חשק להתפלל, פעם אין חשק להתפלל. כל המלחמה הזאת בנפש, הכל לכבוד השם, כל המסע זה היד. החלט שלנו להיות חולי נפש, אתה אומר. כן, בדיוק. איזה, הגדרת איזה טוב. אהבת איזה שי, אה? לא, אני מבין אותו. כך אומר הישמח מוישה, זה אומר הישמח מוישה, זה מה שכתוב בתורה. ויכתוב מוישה את מוצאיהם למסעיהם על פי השם, ודחה ואלה מסעיהם ומצואיהם, אל תחשב שיש... מאיפה הם יצאו, מאיפה הם הגיעו, זה התכלית. לא, הדרך היא התכלית.
הדרך, זה תכלית. זה לא כמו בעולם הזה, אתה לומד להשיג תואר, איך האדם למד 3 שנים להשיג תואר שני, ולא עשית מבחן אחרון, לא קיבל תואר. אתה סתם הלך לפח הכל, לא עשית כלום. אבל לא, בתורה זה לא ככה. כל המשברים, גם המשברים שבהם נפלנו, גם מה שנכשלנו, זה הצלחה גדולה. כי כל תנועה לכבוד השם, היא שווה מיליארדים. לפי תוצאות. לא, אין תוצאות, בדיוק. יש המסע עצמו. תוצאה של הדרך. המסע... בעולם הזה אתה נמדע לפי תוצאות. כן, בעולם הזה הכל לפי, אבל אצל הקודש ברוך הוא זה לא ככה. ראיתי דבר נפלא, זה וורט חסידי כזה, וורט משכמזל מן אוירבך. כזה וורט חסידי, אבל... טוב, משכמזל מן היה חסיד. משכמזל מן אמר ככה. כתוב, מה יפו פעמייך, מה וורט, וורט לחיים. מה יפו פעמייך בנהלים, בת נדיב. אומרת הגמרא, מה פורש בפסוק הזה? מה יפו פעמייך, כמה יפה. הצעדים שלך עם ישראל, הצעדים של עם ישראל, בת נדיב, זה בת אברהם אבינו שנקרא נדיב, כשאתם עולים לרגל. כמה זה יפה הצעדים שלך כשאתם עולים לרגל. כך אומר הפסוק. אז רב שלמה זלמן אמר ככה, אדם עולה לרגל. הוא עוזב את הבית, יש לו בבית ממלכה שלמה. בואו נדמיין שנייה 2000 שנה אחורה, כן? בית מקדש, אין טכנולוגיה ואין כלום. אדם עוזב את הכפר שלו, בואו נגיד פה, בכפר גדעון, דוגמה. אדם עוזב את הכפר, יש לו חצר, יש תרנגולות, יש פרות, יש שדות, יש דברים. נועל את הבית, לוקח את האישה, את הילדים, עולים לירושלים. כמה זמן ייקח לעלות לרגל? חביבי, אני הולך להיות פה כמה שבועות עכשיו. דרך עם חמורים, הולכים להיות בחג שמה, להקריב שלמים. לחגוג שמה ושמחת לפני השם אלוקיך, עד שנחזור, 2-3 שבועות אני לא הולך להיות פה בוודאי. טוב, אתה הולך? תגיד לי, יש שכנים חביבי, יש ערבים, יש דרוזים, יש... ככה אתה מפקיר את ה... אין מי ש... כולם עולים איתך, גם שכנים שלך עולים. כל הכפר עולה, זה לא שיש פה מישהו, נשאר את מישהו לשמירה. מי שפטור מלעלות לרגל זה מי שנחה, לא יכול ללכת ברגל וזקן, הוא לא ישמור על הקרקע. אז איך אתה עולה? מה עונה לך היהודי? מה פירוש הבטחה בתורה? התורה אומרת שלא ננזק, כתוב בתורה. לא זוכר את הפסוק, אבל איך הולך הפסוק? כתוב מפורט, פסוק מפורט. ברח לי עכשיו, לא משנה, אבל התורה מבטיחה שלא, השם מבטיח. טוב, אוקיי, אז היהודי יש לו אמונה. התחיל לטפס, התחיל לעלות, טוב. התחיל ללכת, הולך כמה שעות, עובר איזה 4-5 שעות, תגיד לי, אני משוגע. תגיד לי, אני עובד על זה כל החיים, אז זה 30 שנות עבודה, כל הכסף שלי כאן. יבואו החבר'ה, ישדדו אותי, קחו את הפרות, קחו את... תשמע, חייב לחזור, יש גבול, אי אפשר ככה, לא השארתי אף אחד שישמור על הבית. טוב, אז הוא מתחיל ללכת רברס, בוא נחזור. הולך רברס 10 דקות, הוא אומר, רגע, שנייה, אבל אני יהודי, הבן אדם, אני לא יהודי. התורה מבטיחה, התורה אומרת לי, אז מה, אני לא סומך על השם, אז איפה האמונה שלי, מה המינימום של אמונה? טוב, יאללה, מתחזקים? לחיים. ממשיכים. לחיים ולברוך על חיים, שזכותו יגן עלינו. רב מוישה ברב צבי. הישמח מוישה, זכותו יגן עלינו. יש לי סיפור אחר כך, ספר לך את זה. אז טוב, ממשיך ללכת. עובר עוד כמה שעות. שוב, אשתו אומרת לו, תגיד לי, אתה באמת חושב שאנחנו עושים את הדבר האמיתי? אתה באמת חושב שזה נכון המהלך? שמע, זה הפקרות, טיפה, השתדלות, משהו צריך, לא יודע, משהו צריך ל... אז בואו נחזור. וככה הוא רגע הולך אחורה לכפר, ורגע הולך קדימה לבית המקדש, ונעצר וחוזר, וכולו מלא איסורי מצפון ולבטים, והוא כן עושה טוב או לא עושה טוב. עכשיו הוא מגיע לבית המקדוש, ושם כבר נגמרו הלבטים. ושם מורידים את הנעליים. שמים את הארנק בצד, להר הבית אסור להיכנס לא במקל ולא בנעל ולא בארנק, שמים את הכל בצד. שם רואים את הכהנים עובדים, את הלוויים משרתים, הלוויים מנגנים. והלב נפתח, רואים 10 ניסים שנסו לאבותינו בבית המקדש שאף פעם לא הפסיקו. שם יש לך השראה אלוקית, שם רואים את הקודש ברוך הוא, שם אין כפר, אין פרות, אין כלום. יש רק השם. והלב מתרגש, והיהודי וכל המשפחה בהתעוררות כזאת. עד שעוזבים בבית המקדש וחוזרים. שאל את היהודים, מתי יותר טוב? מתי יותר טוב? כל הדרך שהלכת? או כשבזמן שהיית בבית המקדש, הייתי אגיד לך ממש ערב בכלל, בזמן שהייתי בבית המקדש הרגשתי את השם, חייתי את השכינה,
חייתי אור השם, חייתי אלוקות, היה כזה כיף, כזה תענוג רוחני, בדרך היה לי כאלה לבטים, כאלה איסורים. אומר, הפסוק אומר לא ככה, מה יפו פעמייך, מתי? בנעלים בתנדים. מתי היית עם נעליים? בהר הבית אין נעליים. בביס המקדוש אין נעליים. מה יפו פעמייך, אתה יודע מתי אהבתי את הצעדים שלך? מתי נהניתי ממך? כשהיית עם נעליים, בדרך. בנעלים בתנדים, כשהיה לך אחורה, קדימה, קדימה, אחורה. אני כן עושה טוב, אני לא עושה טוב, איסורי מצפון לפה, לשם, היי ממונה, אבל שם נהניתי. אז על זה השם, מה יפו פעמייך בנעלים, כמה טוב היה להסתכל עליך, כמה יפה היה להסתכל, מתי? לא כשהיית בהשראה אלוקית והרגשת את השם, אתה כמו מלאך, רואה את הלווים, לא, שם זה לא חוכמה. מה חוכמה? בסדר. בית המקדש, בסדר. והדרך היא חזקת, בסוף הגעת לבית המקדש. עם כל הבלגן, אבל הגעת. בגלל שגלות בגלל הנעליים. תאמין. זה מה שאומר היצמח בוישה. אי למעשה אינו מיצם, הדרך, הדרך, הדרך שווה מיליונים. חיים. אז כאב את הדרך בשמחה. נזכה כבר לגמור את הדרך. אמן. הולך לעשות לו מסמרים לנעליים. אמן, שנזכה כבר לגמור את הדרך בשמחה. כבר היה מספיק דרך. 1950 שנה לכל הדעות, זה כבר... יצאנו בזמן ידי חובה. בזמן, בזמן. חיים, השם יעזור שנזכה לראות מהר, מהר בסיום הדרך. בחסד וברחמים. אמן, אמן. עוד לפני תשע באור, כן? די. נראש חודש התכוונו. אישי בונה בישמי קדוש מבני רבי ימינו ותן חלקנו בתורתך. אישי בונה בישמי קדוש מבני רבי ימינו ותן חלקנו בתורתך. היה שיבנה מזמיק דוד מירה בימינו ותן חלקנו בשורה שלך שיבנה מזמיק דוד מירה בימינו ותן חלקנו בשורה שלך שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותחלקנו בתורתך צווי ישועות יעקב חיים, הילולה, ישמח מוישה היה בשבת קודש. הלילה זה הילולה של אחד מהגדולים שיש לעם ישראל בכל הדורות. בכל הדעות, מי אז שנברא העולם, עד ימינו, כמעט, אמן הכהן זה מחר בלילה. מחר בלילה, ראש חודש, ראש חודש, כן. אמן הכהן זה היורצד היחיד שכתוב בתורה, היחיד, היחיד בתנ"ך אני חושב, היחיד.
כתוב בפירוש בתורה. כן, אני חושב. לא יודע. מה זה תאריך כאילו? תאריך, תאריך מדויק. חודש, כן. תאריך מדויק, בחודש החמישי ואחד לחודש. תאריך אולי. אולי, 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 אני לא יודע, סתם. לא, זה תאריך אולי שעוד. יכול להיות, כן, לא יודע. התורה אבל ודאי, זה היחיד. ולעולם, כן, ולעולם קוראים את זה פרשת השבוע, קראנו את זה השבוע, קראנו את זה עכשיו, פרשה. לעולם קוראים את זה בפרשת שבוע שלפני הפטירה שלה. זה גם פלא עצום. לעולם, זה ככה זה התורה הקדושה, ככה זה. אבל הלילה זה היו קצת של רשי. רשי, רבון של ישראל. פרשן דאטה, פרשן התורה. כל התורה שלנו, בלי רשי. איך רשי למד בלי רשי? זה אני לא יודע, איך רשי... איך הוא יכל ללמוד פסוק בלי? היה לו מלאך שעשה אותו רשי. כל התורה, כל הרשי הקדוש, כל התורה, כל התורה שבכתב, כמעט כל התנ"ך, כמעט כל התורה שבעל פה, כל התלמוד בבלי, כמעט, בבטרה, כמה מסכתות ממש. יש גם וגם. כן, אבל בגדול, רשי מפרש את, רשי נקרא פרשן דאטה, מפרש התורה הכי גדול שיש, היה ונשאר אחרי כל הפירושים זה רשי. אחידה כותב, אחידה כותב שרשי התענה 613 תעניות לפני שכתב את הפירוש שלו על התורה. ככה אחידה כותב. הוא היה צעיר, לא? אה, בשביל ככה, רשי? לא, סתם פירוש על התורה. אה, לא יודע. הרבנו תם אמר... פרסים. מה? היה לו קונטרסים. כן, כן, התחלה קראו לזה פירוש הקונטרס. לא, זה ש"ס. אני חושב שהמיוחדות של רשי שאין לאף אחד אחר מכל הפרשנים, שבדי פעם הוא זורק איזו מילה קצרה ומבהיר הכל. עוד ששום... שום מבאר לא הצליח ככה, לא תוספות, לא כלום. כותב איזה משפט קצר. זה ניפוי, זה לא... רבנו תם כותב, הפירוש שעשה סקני. רבנו תם זה הרי נכדו של רשי, בן ביתו. לרשי לא היה בנים, היה שלוש בנות, והחתנים שלו, שתי חתנים... בעלי התוספות. כן, כולם בעלי התוספות. החתן שלו, הרשב"ם, היה נכד של רשי. ורבנו תם הוא נכד של רשי, וריבם הוא נכד של רשי. אחרי זה הם היו המון. כן, לאט לאט. היה עוד בעלי תוספות שלא קשורים, לא רק נכדים שלו. היה מאות בעלי תוספות. שנהרגו ב... כן, כן. לא קשורים. לא. היה תלמידים, היה לו תלמידים שהוא הבעלי התוספות הראשונים, היו תלמידים של רשי. אז רבנו תם כותב, הפירוש שעשה זקני על הש"ס, גם אני יכול לעשות. אבל פירוש על התורה, פסוק אחד לא יכול לעשות. פרש פסוק אחד מה שזקני עשה על התורה. אחידו כותב שהוא עשה את, ברור שעשה את כל זה בהשבעת הקולמוס וברוח הקודש גמורה היה כל הפירוש של רשי, שזה משהו אלוקי לגמרי. הפירוש של רשי על התורה זה בכלל, גם על הש"ס, שאני לא זוכר בשם מי שמעתי, שאחד הצדיקים שאמר שהיה איזה אחד מהגדולים, פירוש של רשי בשיר השירים, שראיתי מצטטים את זה. האמת שזה רשי שמופיע בפרשה שלנו. לגבי ה... עולה מנוח קצת? כן. אז זה רשי מביל. רשי מביל. אצלנו בחומש רשי מביא רק קטע אחד. זה רשי, רשי מפרש בשיר השירים בשתי מקומות. על הפסוק, שערך כעדר העיזים שגלשו מהר גלעד. פעמיים כתוב את זה בשיר השירים. פעם אחת כתוב שערך כעדר העיזים שגלשו מהר גלעד, ופעם שני שגלשו מן הגלעד. מן הגלעד. אז בפסוק הראשון, רשי מפרש ככה. רשי הקדוש אומר ככה. והדוגמה שדימה כנסת ישראל לכך, הרי זה הכל הולך, משל על כנסת ישראל, כל השיר השירים. מה הפירוש שערך כעדר העיזים? רש"י מתרגם שערך, זה כמו שערה. מה זה שערה? שערה זה כלום. שערה, מה זה שערה? כחוט השערה. זה שום דבר, זה בא להגיד משהו, כלום, כלום. אז רש"י אומר שהכוונה של הפסוק זה על אנשים שהם ריקים, רשעים, ריקים. אין להם כלום. יהודים שאתה לא רואה בהם כלום. כלום, ריקנים, כלום, שערך. אז על זה הפסוק מדבר. שערך כעדר העיזים שגלשים מהגלד, על הריקים האלה. מה הפסוק אומר? רש"י אומר ככה. אף הריקים שבך, חביבים עליי כי יעקב ובניו שגלשו לרדת מהר הגלעד כשהשיגם לבן שם. רש"י אומר, פסוק אומר, האנשים הריקים, שאין להם כלום, השם אומר, הם חביבים עליי כמו יעקב אבינו ובניו, לא סתם חביבים, חביבים כמו יעקב ובניו, מה יכולים להבין מה זה?
בחיר שבאבות, יעקב אבינו, בחיר שבאבות. הפסוק אומר, אף הריקים שבך, חייבים עליי, השם אומר, אני כל כך אוהב כל יהודי. אז הריקים האלה שאין להם כלום, חייבים עליי כמו יעקב ובניו שגלשו מהר גלעד. זה פעם אחת. הפעם השנייה רש"י אומר, שערך כעדר העיזים, רש"י אומר, בקטנים ורקים ודקים שבכם, ישבח הרבה. השערות, קטן, רך, דק, מה זה השערות? כלום. ישבח הרבה. אז רש"י מסביר, רש"י מלמד אותנו את ההתייחסות של הקדוש ברוך הוא אלינו. כמה השם מחבב כל תנועה של כל יהודי, כמה השם מחבב כל רגש של יהודי, כל התחזקות של יהודי. אז ראיתי, איפה ראיתי את הרש"י הזה? ראיתי, הסתכלתי, למדתי משהו בליקוטי ההלכות, הרב נוסן מברסלב, אז הוא מביא שמה את הרש"י הזה, הוא מסביר באריכות שכל תנועה שיהודי עושה, אפילו היהודי הכי נמוך, כל תנועה שיהודי הקנה, משהו נעתק בלב שלו לכבוד השם. משהו רוצה לכבוד השם, מצליח לו בסוף, לא מצליח לו, אבל משהו זז לכבוד השם. אז זה מזיז, זה כל כך יקר אצל השם, זה מזיז את כל העולמות, זה מנענע את כל העולמות. אז הוא מסביר שמה בתוך הדברים שלו, הוא אומר שיש היכל מאוד מאוד גבוה, היכל של יודגים למידות הרחמים, והמקום הכי גבוה זה נקרא, לא זוכר איך הוא קורא לזה. כן, סיפור. הקופנים, אבל הוא אומר שזה, הנקודה שהוא מסביר זה שהמקום הזה, הוא אומר, המקום הזה, יש שם רק רחמים פשוטים, אין שם בכלל דין, ולכן שם כל העבירות נהפכות לזכויות שם. אם הקודש ברוך הוא, מהמקום הזה אין עבירות שם, אין חטאים שם, אין, יש רק טוב. למה? כי שם הקודש ברוך הוא כביכול מסתכל רק על הטוב של ישראל. שם זה רק רחמים פשוטים, אפילו ברשעים הכי גדולים, הקודש ברוך הוא מסתכל רק על הדברים הטובים שיש בהם. אז הוא אומר, והמקום מביא זוהר, שהעולם הזה זה המקור למצווה ציצית. העולם הזה נקרא צמר, וצמר זה הציצית עשויה מצמר, והציצית היא לבנה, שזה מראה לובן, זה רחמים. אז הוא אומר, הציצית, כל האור של הציצית נמשך מההיכל הקדוש הזה של צמר. אז הוא מסביר שצמר זה אותיות מיצר, שמאיפה נברא העולם הזה, זה הסיכום שלו, מאיפה נהיה כזה אור גבוה של רחמים? מהמיצר שבו הרשעים נמצאים, שהם נמצאים במיצר אמיתי, הם במיצר רוחני. מיצר רוחני זה מיצר אמיתי. זה מיצר, כי סוף סוף כל הגשמיות הכל עובר, העולם הזה עובר. מישהו מצב קשה ברוחניות, זה באמת מיצר. אז הם נמצאים במיצר אמיתי, ומכל הנקודות הקטנות שיש להם בתוך המיצר האמיתי שלהם, בתוך כל הטיפה שהם רוצים איזה משהו טוב, שהם פעם בהם משתדלים, מזה נהיה, מהנקודות האלה של הרשעים, מזה נברא, מזה נהיה ההיכל הגבוה הזה, שהוא כולו רחמים פשוטים, שהוא כולו חסדים, שמשם השם מסתכל רק טוב, וזה אומר, זה אנחנו כל הראש השונה ביום כיפר עובדים עם יודגים עם מידות הרחמים, זה הנשק, כל הראש השונה ביום כיפר, עוד פעם כל הסליחות, כל הזה, עוד פעם מדגים עם מידות הרחמים. הוא אומר, אז מה יוצא שעם מה אתה עובד? אתה משתמש בזכות, אתה מנסה לעורר את הזכות של הרשעים. הם בנו לך את ההיכל הזה של יודגים במידות הרחמים, ההיכל הכי גבוה ביודגים במידות הרחמים. זה כל הרגעים האלה, התנועות האלה, שאדם כן משתדל, אתם כן רוצה משהו, אפילו במקום הכי נמוך, שהוא משתדל, איזשהו משהו לכבוד השם. זה כל כך יקר אצל השם, בגלל שאנחנו נמצאים בתוך עולם כזה גשמי. אנחנו אנשים מגושמים. וזה כזה, כל כך יקר אצל הקודש ברוך הוא, כל תנועה שעושים לכבודו, שזה מעורר כזה רחמים למעלה, שזה בונה כזה היכל שכולו רחמים פשוטים, שמזה נהיה כל החסדים של השם. ממה? מהדברים הקטנים. הדברים האלה ש... רשע זה לאו דווקא... כל אדם, כל אחד וכל אחד מאיתנו זה מצבים בנפש. יכול להיות מצב שבן אדם הוא צדיק ברגע הזה, יכול להיות שברגע הזה... הוא פחות צדיק, יכול להיות ש... אז דווקא ברגעים שפחות צדיקים, וברגעים האלה כן עושים איזה משהו, כן משתדלים איזה משהו, כן איזשהו, הוא קורא לזה איזשהו העתקה, שאדם נעתק מעצמו משהו, איזשהו העתקה,
אז בשמיים זה, זה מביא שבליקוטי מוהר"ן כתוב סיפור, שרב נחמן סיפר סיפור, שהיה צדיק אחד, שהיה הוא הסתכל על עצמו והוא החליט שהוא הכי גרוע שיש. אז הוא היה בעצבות גדולה, הוא לא יכל לשמח את עצמו, רק בנקודה הזאת שהוא לא גוי. מה מוכרים שלא עשה אני גוי, שלא עשה אני גוי. בזה הוא הצליח לשמח את עצמו, זה היה הדבר היחיד. היום הרגשתי את זה, השבת. הלכתי והקמתי בבוקר, יצאתי מהבית, הלכתי למקווה. ברחוב אני רואה את חבר שלי, עומד ברחוב, והוא מסתכל לי פה, מסתכל, אני אומר, מה קרה? מה קרה? מה אתה פה? וזה? אומר, לא, אתה לא עוזר לי. אמרתי לו, אז מי יעזור לך? מישהו שאין לו שבת, ככה אומר לי. נפל לו המסגן והזה, היה צריך... אומר לי, אתה לא תעזור לי, אני צריך מישהו... אז אמרתי, תודה רבה לך השם שיש לי שבת. הוא אמר את זה כזה, אתה לא טוב בשבילי, תביא איזה מישהו שאין לו שבת. אני לא טוב, לא משנה מה לא יהיה איתי, אבל אני לא מתאים לו, הוא צריך מישהו שאין לו שבת, אני זה לא בקריטריון הזה. אז הוא אומר, אז רב נחמן שם מספר שהצדיק הזה עורר את עצמו בשמחה על זה שהוא לא גוי. בכוח הוא שימח את עצמו. ברוך השם אני לא גוי. ואחר כך הוא ראה שהיה נדמה לו שהוא ראה כזה מחזה. כאילו הוא עף באוויר. עף, הוא חשב שהוא במקום כבר, בעולם, במקום אחר לגמרי. וכשהפסיק לעוף, הוא ראה שהוא נמצא סנטימטר מאיפה שהוא היה. אז הוא למד מזה, רצו להראות לו מהשמיים, שפה בעולם הזה אתה זז סנטימטר. אבל בשמיים זה אתה אף ואף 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 בלי סוף, סנטימטר פה זה בלי סוף שמה. כי כל דבר קטן פה שווה, שווה ככה. זה מה שרשי אומר, אף הריקים שבך, ככה שקדוש אומר. חביבים עליי, יש מהם שבח הרבה. חביבים עליי כמו יעקב אבינו ובניו. אבל שנזכה להרגיש את זה. זה ודאי אמת, אבל איך זוכים להרגיש את זה? אם חוזרים על זה אולי בלי סוף פעמים, אז יש איזה סיכוי ש... שנאמין. האמונה זה יותר גבוה מהשכל. מישהו הראה לי דבר מופלא, בטח הרב יודע את זה ודאי, שרש"י בכל חומש, הפסוק הראשון זה שבח ישראל. כל חומש, רש"י פותח. מישהו הראה לי את זה, רש"י בכל... ישראל. כל חומש הוא... כן, כל חומש... שמו איסקוי חובי. כן. פסוק הראשון, דבר על שבח ישראל. רש"י פותח ככה את הפירוש שלו. שבח, מעלת ישראל. כל חומש נפתח. הפסוק הראשון זה מעלת ישראל. יורצת של רב מאיר מאפקו, היה אז יורצת של אור השמיים השבוע. אני אמרתי לחיים שישלח ב... יודעתי, כי הנני ביד חובה, יד חובה, יד חולה בעד. כך
חוימר, כך חוימר, ביד ויד היוצא. בואי נו, בואי לומים, יודעתי, יודעתי, יודעתי. כי הנני בידך, בידך, בידך לבד. כי הנני בידך, בידך, בידך לבד. כך חיימר, כך חיימר, ביד, ביד היוצא. סמאית ויצאית וסמילוי וסמילוי לכל יושב ישראל וליאם נלמיני להושייני ולסמור נפשי מבלעדיי יוסרו ויוסרו אליי ליה חיים. עכשיו היה בשבת, היה שבת בוגרים. שבת קטנה, שבת מאוד יפה. מיוחד מאוד. של? מגדלור, שבת קטנה של מגדלור. בוגרים באו מהשנתיים האחרונות, 15 בוגרים באו מהשנה, שנתיים האחרונות. היה מאוד יפה. שבת האחרונה של הישיבה, התלמידים נמצאים, באו גם בוגרים. אז אבא דיבר בסעודה שלישית, הוא ירד, הלך מהבית, שם הוא דיבר בסעודה שלישית. אז דיבר על זה שבדרך שאדם רוצה ללך ולכין אותו. היה שם בשיר ששרנו, שכל הקודש בו יכול לקחת לבן אדם. סיפר דבר מופלא שקרה לו שבוע שעבר. שהוא היה, יש לו בדרום, כפר נוער, כפר זוהרים. זוהרים. כפר נוער שהוא עשה. נערים נושרים. כל פנים, אז היה שם לפני שבוע שעבר, אז היה יש איזה זוג מ... אני חושב הוא אמר מ... נראה לי ממקסיקו, שזוג יהודים, שרצו לראות את המקום. רוצים לעזור, לסייע, רצו לראות את המקום. אז הוא נסע במיוחד, לשם, לדרום, כדי לקבל אותם, להראות להם, הם רצו לפגוש אותו. והוא אומר, זה זוג מאוד מעניין, היהודי הוא יהודי מאוד מעניין, הוא נולד מיד אחרי השואה, היהודי הזה, והוא הוחבא כנראה במנזרים או משהו, בקיצור, הוא לא ידע שהוא יהודי, כל ה-20 שנה, 30 שנה, בכלל לא ידע שהוא יהודי בכלל. וכשנודע לו שהוא יהודי, אז הוא חזר בתשובה ממש, לגמרי. בתשובה יהודי, יהודי, טוב. אז הוא אומר שהוא מגיע, מגיע לשם, וכשהם מגיעים, הם רק מגיעים, אתה יודע, עוד לפני שמתחילים לדבר, היו את זה, הרב, הרב, אני חייב לדבר איתך משהו לבד. עוד לא אמר שלום, עוד לא ראת, עוד לא כלום. הרב, הוא ככה עם לחץ, בא בלחץ כזה. טוב, נכנס אותו לחדר. הרב, תשמע, מעולם, עוד לא, מאז שחזרתי מתשובה, לא קרה לי כזה דבר, אני לא יודע, אני צריך עזרה מהרב, מה קרה? הוא אומר, אני לא הולך בלי תלית קטן. ועכשיו ניירתי לפגישה, הייתי במלון בירושלים, והוא התקלח, התלבש, שכחת את תלית קטן. אני לא יודע מה לעשות. אז אבא מתחיל לצעוק,
אין עוד מלבד אוי, אין עוד מלבד אוי. מה קרה? מה שקרה זה, שכשהוא יצא לדרך, במגדל העמק, ככה הוא סיפר עכשיו בישיבה, אז הוא פה יוצא לאוטו, פתאום אמא שלי הולכת אחריו, עם טליס קוטן. אמרת לו, קח עוד אחד שיהיה לך. אף פעם זה, שיהיה לך עוד אחד. קח, שיהיה לך עוד אחד. שים באוטו, שיהיה לך עוד אחד. הוא אומר, אין עוד מלבד אוי. השם ידע, השם ראה של היהודי הזה אכפת טליס קוטן. אז השם כבר, עוד לפני שהוא שכח את טליס קוטן, עוד כמה שעות לפני, כשבוך הוא כבר סידר, כבר מוכן לו טליס קוטן, הכין לו טליס קוטן ממגדל העמק, שצריך להיות ליהודי הזה. אז הוא אומר, זה נקרא, יהודי רוצה משהו באמת. עוד לפני הקודש בוך הוא מסדר את הכל, רק תלך עם השם. הוא באמת רצה, יהודי מקפיא, לא הולך מטליס קוטן, מקפיד. הוא אומר, היית צריך לראות באיזה עירת שמיים, הוא בא אליו בכזה לחץ אמיתי. מה הוא יעשה שאין לו, אין לו ציצית, אין לו... יש לך ציצית, קדוש ברוך הוא סידר לך מראש ציצית ו... מה? אמון, אמון, רק לפתוח את העיניים. אתה פותח את העיניים, אתה רואה ניסים ונפלאות. רק צריך לפתוח את העיניים. יש כל הזמן, ההשגחה של השם חופפת כל הזמן. כל הכיוונים. הפעם היה לאבא סיפור, נראה לי שסיפרתי לך את זה פעם. סיפור מופלא, זה קרה לו לפני כמה שנים, אבל סיפור מופלא. הזכרתי בזה עכשיו, זה חיזוק באמונה. הוא היה במגדל העמק, הוא רצה לבנות... יהיה פה אלוקינו. אז אחי, אז אפשר לברך אם רוצה. לא, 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 זה אפשר לספר. לא, הם פה, מי? לא, אברהם הולך כאן בחמש הבוקר, אבל כל החברים פה בחוץ. כל הבחורים, שלא ילכו, שלא יפסידו אלוקינו פה. אז אימו, כן, סיפור. אמר שיש איזה יהודי אחד שעובד בשוק הסיטונאי בחיפה. בירקות. גם בידי לפני חגים, לפני זה, הוא היה מביא למגדל העמק, היה מביא לאברכים, לנצרכים, מביא בסטוקים של ירקות ופירות, בחינם, לעזור לאנשים. יום אחד הוא בא כאן למגדל, בא לאבא, הוא אומר שהוא בצרה גדולה. מה הוא בצרה? הוא קנה שטח ממישהו בשוק הסיטונאי בחיפה, קנה ממנו שטח גדול, ושילם על זה הרבה כסף, הרבה מאוד, השקיע את כל הכסף שלו בשביל להתפתח. זה מקום יותר מרכזי בשוק, וזה מקום רציני. אחרי שהוא קנה, התברר שהוא היה חייב המון כסף, מיליונים מיליונים למדינה. זה נקרא למשרד החקלאות. שמשרד החקלאות טוען שכל המחירה הזאת זה פיקציה, סתם. זה מה הוא רוצה לברוח מהחוב, ככה היה להם אפשרות לגבות מהשטח, להלאים לו את השטח, לקחת לו. ככה הוא רוצה לברוח מהחוב, אז הוא אמר לו, בקיצר, משרד החקלאות לא מוכן להשאיר לו את השטח. שהוא בבעיה, הוא כבר קיבל את הכסף, הוא אין לו שטח, והוא ממש אומר, הוא לא יודע, אז מה אתה רוצה, אז אבא שלו, אז אני מוכן לעזור, מה אני יכול לעזור לך? ויש זה מישהו במשרד החקלאות, בשם זה וזה, אמר לו את השם, שהוא לא בא לבית על העניינים האלה. אם הרב, אם יש מצב שהרב מדבר איתו, שהרב יכול, אם יש את הרב איזושהי אפשרות, הוא יכול לעזור. אם הוא ירצה לעזור, אז הוא יכול לסגור את התיק הזה. הוא יכול לסדר את זה. טוב, אז אבא אומר לו, אני לא מכיר את האיש הזה. אבל אני אעשה השתדלות. אני אברר אנשים אחרים שמכירים. אעשה השתדלות. זה היה בתחילת השבוע. טוב, במשך השבוע, שלישי או רביעי, הוא נסע לבני ברק. הוא היה בבני, הוא לא בבני ברק, הוא היה ליד בני ברק, הוא היה בנתניה, אני חושב. ותוך כדי שהוא בנתניה, אז הנהג אומר לו, הרב, חיפשתי טלפון, השאירו לי הודעה, שאלפרין מחפש אותך, ומחכה לך עם אלון וישניץ בבני ברק. עכשיו, באותו תקופה, אבא שלי חיפש הרבה את רפאל אלפרין, זכרונו לברכה. כי רפאל אלפרין היה לו עניין במקוואות, הוא היה בונה מקוואות בכל הארץ. ואז בנו את המקווה בנחל צבי, מגדל העמק. היה חסר הרבה כסף, אבא רצה להתראה שהיא תיעזור במקווה. אז חיפש אותו כמה פעמים. אז הוא הבין מהנהג שהוא חוזר אליו. אבל הוא אומר לו, הוא מודיע לו שהוא מחכה לו במלון ויז'ניץ. אז הוא אמר, ככה עזב מיד את המקום שבו הוא היה נמצא, הוא רצה שהמקווה כבר יתקדם. עזב את נתניה, אני חושב שזה בנתניה, אמר לנהג, תטוס לבני ברק, אני אפגוש אותו, הוא מחכה לי, אני מחפש אותו כבר איזה חודש אני מחפש אותו. אם הוא כבר חוזר אליי ומחכה לי, אז אני רץ אליו. קיצר ככה בלחץ, עזב את המקום שבו הוא היה ונוסע לבני ברק.
מגיע למלון ויז'ניץ, נכנס למלון ככה כל הלחץ, הוא רואה מהצד מתרומם איזה מישהו, כי זה אלפרין אחר בכלל. לא, וזה אלפרין שהוא צריך את אבא שלי, צריך את זה טובה מאבא, וכבר משגע אותו, כבר משגע אותו תקופה, ואבא לא יכול, כבר עזר לו כמה פעמים, וזה קיצור כזה של משהו שעומד על ה... בקיצור, ו... אבל האלפרין הזה לא עובד במשרד החקלאות. לא, תשמע, לא, אבא אומר שהיה לו כזה ניסיון, בשנייה הראשונה, היה לי כזה ניסיון, אתה מבין, הוא עזב מקום, והוא רץ, ובלחץ, ומגיע, ובסוף זה מישהו שהוא צריך, אם היה, כאילו, הוא צריך אותו, והוא יושב עליו, והוא... ולא רק שהוא לא יכול לקבל ממנו עזרה, הוא צריך לעזור לו. ברגע הראשון היה לי שנייה של ניסיון גדול, פשוט לעשות את עצמי כאילו לא ראיתי, להסתובב, לחזור לאוטו, וברגע האחרון התאפקתי, אמרתי, הכל מה שאם הכל יתברו גלגל, תהיה עם מידות טובות, תן התייחסות טובה, השם גלגל אתה כבר פה, נגמר, גן, כבר עזבת את נתניה, אתה כבר פה, היהודי פה, תתנהג כמו שיהודי אמיתי מתנהג. הפסדת שם, תפסיד עוד פעם. כן, ככה שהם רוצים. קיצור, הוא ניגש אליו, נתן לו יד עם חיוך גדול, לא אמר לו מילה. שום דבר שלום עליכם, מה שלומך. זה גם היה, זה חידוש, שהוא צריך אותו, ושולח לו הודעה שמחכה לו במלון, אתה מבין? זה... כל פנים, טוב, בסדר, אוקיי. בסדר, דיבר איתו, כן, הוא כבר יודע מה העניין שלו, מה הוא רוצה. אחרי שגומר איתו, אמר, רב, יש לי עוד איזה עניין לבקש ממך, טובה. מה קרה? הוא אומר, תשמע, יש לי ידיד מאוד מאוד טוב, ידיד מאוד מאוד טוב, שאשתו חולה, לא עלינו, גילו לה את המחלה, והיא שמעה עליך הרבה, והיא אומרת שרק הרב גרוסמן יעזור לה. אז הוא כבר שבוע יושב לי על הראש, שאני אביא אותו לרב, אותו ואת אשתו, שהרב יברך אותו. הוא עובד במשרד החקלאות, ככה הוא מספר לאבא. הוא עובד במשרד... אבא, תגיד לי, איך קוראים לו? זה היהודי, זה השם שבתחילת השבוע, זה היהודי בסדר, תגיד לו שיבוא למגדל העמק, הוא אומר שהוא רוצה, שהרב ייתן לו זמן. תגיד לו, יום ראשון, אני אברך אותו. קיצר, הם באו ואשתו, ברך אותם, אחרי שגמרו, אמר לו, אבא, אני יכול לעזר בך? יש יהודי שעוזר פה הרבה לאברכים, עוזר לנזקן. אני מכיר אותו, אני יודע שהוא אדם ישר. הוא ודאי לא עשה את זה בתור לברוח מחשבון, או לעשות איזה קומבינה, כמו שאומרו זה. אתה אומר, הרב, תשכח מזה. תראה את העניין כסגור. העסק נסגר. שום דבר, תגיד לו, שבוע הבא יקבל את השטח ליד. יכול להגיד, כך היה. אז אני, הקדיש ברוך, אתה יודע למה הוא נסע. אני יודע כמה אמרה. אם היה יודע מי זה, סתום בדרך הטבע, אני לא יודע אם היה עוזב, סתום אולי היה עוזב מקום ונוסע, הוא היה באמצע משהו. אז הקדיש ברוך הוא מגלגל. ואם הוא לא היה מתגבר, זה גם כן נקודה שצריך ללמוד. מתגבר. הקדיש ברוך הוא מגלגל, שזה, אבל מה זה אלוהים מלבד אוי. הרי לא יימן, כמה דברים צריך להיות שזה יקרה. זה הרי... על הבית, כשהשם רוצה, זה... זה המסעות. המסעות, כן. המסע זה התכלית, לא? המסע זה המסע, ובדיוק ראיתי היום הישמח מוישה. איזה מישהו ראה לי צילום, אותו שעשי שבוע. שממצאים למויצר, למסעים. שאומר, העולם טועה. חושב שהיעד זה התכלית. האמת שהמסע זה התכלית. כל המעברים. המעברים זה התכלית. אז עוברים. שכאילו יש לנו בריאות? הדרך, לא עליה. הדרך, כן. הדרך היא תכלית. צריך להאמין רק אמוני. רק אמוני, רק אמוני. יש לך בבית לסמוך מוישה? לא. ספר נדיר היום. נענך. סתום מהרב יש לו, הרב... סתום מהרב. אח שלי יש לו, את שלי. כל מה שקשור לסתמה, הרב... זהו, הרב יעל מביא אותו כל הזמן. כן, סבא שלי. היום ראיתי פה את הספר של הרב. שלי? שמתי פה ימי הבחרוס, כי ביקשו אחד הבחורים ביקש בו. לא, משהו על... מה? אביב ריון. מה? אביב ריון. איזה יחס לך, חוזי סתמה. שהיה מאוד קשור לרבי יואל. גיל טיינבו נפטר, זה היה למטט, למלחמת. עם אוטו, עם אוטו, בלי אוטו.
ביהודי הזה המונח אצלו שלא יכול להיכנס לשנה חדשה בלי לקבל ברכה מרבה. אני אגר באמריקה. זה לא המקום, זה לא המקום. תוציא, זה פה, גם פה. גם זה. יש לובביץ' רבה, נלך אליו. אז הוא בא בערב יום כיפור ונעמד בחלוקת לקח. עכשיו יש שם טור של כמה בלאקס. עמדו שם אלפים. מויש! הוא יוצא שיומד לפניו איזה היפה לא יכול. עם שיער ארוך, עם אירינגס. הוא אומר לעצמו, איפה באתי? This is my rabbi, הוא אומר לו. הוא מתחיל לדבר עם הוא, הוא אומר לו, who are you? הוא אומר לו, מי? המחוסית פון דה רבה. הוא עושה לו את אוי ואי, איך עושים את זה? תראה איך הוא נראה. לא אורי סיפר את זה, אורי. כן, זה הרדו בוזי, זה ואני שמעתי את זה גורם. זה אומר, מה? מה אני אעשה? אני אלך, אני אשאר, אני אלך, אני אשאר, ולאט לאט אתה מתקדם ומתקדם. בסוף הוא נשאר. הגיע לרבה, אז הרבה להיפלה הזה עם השיער הארוך, הרבה חייך אליו, ככה קטן לו מכל הלב, והוא בא, שם את היד קיבל, שנה טובה מתוקה, המשיך ללכת, גם הרבה קורא לו. אז הוא חזר, אז הרבה אמר לו, תקרא את ההקדמה של הישמח מוישה על הנחת. וזהו, והלך. אז הלך לחפש את הספר הזה, ספר הזה, אין למצוא אותו מקומה. אז הוא הגיע להקדמה של הישמח מוישה על הנחת, יש שם סיפורים. הישמח משה מספר כמה סיפורים. יש סיפור שהוא מספר ככה, שרב יצחק מדרוביץ' הלך ברחוב, פתאום הוא פוגש את רש"י. רש"י? כך הוא מספר, שרב יצחק מדרוביץ' זה אבא של פנחס מקוץ. זה הסיפורים של ישמח משה. שפתאום הוא פוגש את רש"י. ואז רש"י אומר, רב יצחק מדרוביץ' זה אבא של פנחס מקוץ. רב יצחק מדרוביץ' זה אבא של מיכאל למזלות של רש"י. רב מיכאל למזלות של רש"י. אז הוא אומר לו, תגיד לי, תגיד לי, מה הבן שלך, מה הוא עושה שבשמיים כל תנועה שלו הוא עודק? יש רעשים בשמיים, אז הוא אומר, הבן שלי לומד תורה, כל הזמן לומד תורה, אז רעשי אומר, אלה שרבן. הבן שלי גמילות חסד, כל היום גמילות חסד. אלה שרבן. וכל מה שרבי יצחק מדרוביץ' אומר, רעשי אומר, אלה שרבן, אלה שרבן. בסוף הוא אומר, הבן שלי, ורבי משיב מעבור. אז רעשי אמר. זה הרבה אמר לו, אתה יהודי, ככה. פילי פלויים. שזרים את בני ברק, ששענת הסיפור הזה, סיפור לנו בברוס, כשהוא הפך את בני ברק בית ירושלים.